17 לדצמבר 2023, בוקר טוב, ריצת בוקר, 8:30 בבוקר. רבותיי, ספורט זה דבר מאוד מאוד חשוב. כמו שתמיד אני אומר, זה התרופה לכל דבר בחיים. באמת, זה החיסון האמיתי. אז אני רוצה להפריח איזשהו מיתוס שכל כך מעצבן אותי. ואני עומד על זה. שאני צודק במיתוס המטומטם שלכם. לא עושים כל יום ספורט. עושים 3 פעמים בשבוע, ולא עושים הרבה שעות, לעשות חצי שעה או שעה ביום. אני עושה 3-4 שעות ביום, 7 פעמים בשבוע, הרבה מאוד שנים. ואיך אני נראה? מצוין. קרה לי משהו? לא קרה לי כלום. אז מה זה המיתוס הזה שצריך לעשות 3 פעמים בשבוע כדי לתת לשריר לנוח? לא הבנתי. הלב שעובד 24/7, אז תגידו לו 3 פעמים בשבוע שיעבוד, ופעמיים 3 פעמים בשבוע שיפסיק לעבוד. הרי גם הלב עובד יום יום, לא? והכליות והריאות וכו' וכו'. למה הם לא צריכים להפסיק? מה זה המיתוס הזה המטומטם? עד כדי כך אתם מפגרים? עד כדי כך? כן רבותיי, אסור להפסיק לעשות ספורט. יום יום 7 פעמים בשבוע. וכמה שיותר שעות, כן. אין ארוחות חינם. יום שנחתם, יום שגרמתם נזק לגוף שלכם, נזק בלתי הפיך. תאים ממשיך ימותו, ירקבו, והקורוזיה תיכנס לכם לגוף ומאוד מאוד קשה להוציא אותה. אז כן, כל יום אתם אוכלים? כל יום תעשו ספורט כדי לזרוק את הרעלים מהגוף. כל יום אתם שותים מים, כל יום אתם מתפקדים, כל יום אתם תעשו ספורט כדי לחזק את המערכת החיסונית שלכם. יום יום. ואני הוכחה לכך. 7 פעמים בשבוע אני מתאמן, 3 שעות ביום, אני חי ובריא. אז באמת, בואו נפריח את המיתוס המטומטם הזה והעלוב נפש הזה. ואין ארוחות חינם. הכוונה היא שיש כאלה שאומרים, תתאמן שעה ביום או 20 דקות ביום, זה שווה ל5 שעות. יש קיצורי דרך? זה לעצלנים. אתם עצלנים. בריונים ועצלנים. אז עוד מיתוס. 3 שעות, 4 שעות, 5 שעות, כמה שיותר שעות זה יותר טוב. אין קיצורי דרך, אין מנוחה ואין קיצורי דרך בזמן האימון שלכם. זמן האימון שלכם הוא גדול, איכות הבריאות שלכם גדולה יותר, יום יום להתאמן 7 פעמים בשבוע. כן, אם אתם חולים, התכווץ לכם השריר ואתם לא מרגישים טוב, אז סבבה, תנוחו, לא אמרתי. לתת לשריר, לרקמות, לפציעה, לרפא את עצמם. תתרפו, תחזרו. יום יום, 7 פעמים בשבוע. ומי שאומר לכם שיום כן ויום לא, הוא פשוט מטומטם. חסר תרבות, חסר ערך. ומי שאומר לכם שאפשר להתאמן 20 דקות ששווה לשעה, אימון איכותי מאשר הוא פשוט פנטיל. פנטיל או פנטיל, אני לא יודע מה, מי אומר לכם את זה. אוקיי? כי אני הדוגמה הטובה ביותר. תודה, יום טוב.